עכשיו, את תוכלי להמשיך לחיות, לעשות מה שאת רוצה, אבל לא יהיה לך כאילו כמו מישהו שדוחף אותך, לא טוב לך, לא טוב לך, לא טוב לך, כאילו לא יהיה לך את זה. יהיה לך מישהו שדוחף אותך, לא טוב לך, לא טוב לך, אבל זה יהיה ברגוע. זה לא יהיה ב... לא טוב לך, לא טוב לך, רע לי, רע לי, אתה מבין? זה יהיה כאילו... לא בחוץ. כן, נחמד כזה. מזרימה, מזרימה. נחמד כזה. אוקיי, עכשיו. עכשיו, מה הבעיה? אז למה לא כולם עושים את זה? כי כדי להגיע למצב שאתה מפסיק להתאמץ, בשביל זה אתה גם צריך להתאמץ. והאמת היא, שאתה צריך להתאמץ בזה הרבה יותר מאשר להרוויח מיליון דולר. להרוויח מיליון דולר, כל מה שאת צריכה, ללכת ברחוב, כמה חודשים, כל אחד תביא לי דולר, יש לך מיליון דולר, בסדר? אם תרצי, תשיגי. אבל מה שאני מסביר, זה החיים האמיתיים. זה פשוט התבוננות פנימית, מאוד פשוטה. את לוקחת דבר שיש בו חיסרון, ואת שואלת ממך, מי אמר שיש בזה חיסרון? אם את עושה את זה מספיק פעמים, הביטחון העצמי שלך שיש בזה חיסרון נעלם, ואת לא ראית את החיסרון. לדוגמה, לי דוגמה לחיסרון. את לבד, נגיד, זה חיסרון? כן, זה לי. עכשיו, את חובה רע לך מזה שאת לבד. ואם היית בזוגיות, על אחר מזה שאת בזוגיות. איך אני יודע? קבוצה שאת לא בזוגיות, נכון? זאת אומרת, כי את כבר מדמיינת כמה רע יהיה לך בזוגיות, ואת בורחת עוד לפני שנכנסת. יפה. זאת אומרת שרע לך בלבד ורע לך בזוגיות. עכשיו, נדפקת, שלא משנה מה יקרה, יהיה לך רע. ואת יכולה להמשיך לחכות, להביר על הסוס הלבן, גם אם הוא יגיע, יהיה לך עליו איזה תלונה. כן, הסוס לא מספיק לבן. רגע, אבל מה קורה במצב שהקרמה, הקרמה וכל הדברים האלה? מה איתו? איך זה קשור אלינו? איך זה קשור לזה? קשור. בעיקרון הכל קשור. תראה, צא מנקודת הנחה שהכל קשור, וגם על הכל כבר דיברנו פעם. אבל אני מנסה להתמקד בנושא ספציפי הזה עכשיו. לא, אני פשוט את הקטע של הזוגיות. יכול להיות שחובת שיעורים מסוימים בלי, בשביל ללמוד. נכון, אבל יכול להיות שהיא חובה גם אם בשביל ללמוד. הכל טוב. תראה, יש פה עובדה. העובדה היא... תראה, יש עובדה. העובדה היא שהיא קיימת, והעובדה היא שהיא יכולה או להיות עם זוגיות או להיות בלי זוגיות. זה עובדה, עד כאן זה עובדה. עכשיו, העובדה היא שיש חסרונות בזוגיות, ויש חסרונות בלבד, זה גם עובדה. והעובדה היא שלא משנה מה תיתן לה, יהיה לה חיסרון, זה גם עובדה. והשאלה מה עושים עם זה? יש, תקשיב, יש תודעה קיימת. התודעה הזאת רואה אירועים. זה מציאות. עד כאן לא, אני לא אומר שום דבר לא נכון. אתה קיים, יש לך אירועים שאתה רואה. עכשיו, כל דבר בעולם יש בו חיסרון. זה, ככה זה עובדה. זה לא משנה אם קרמה, בלי קרמה, אם זה טוב, אם זה רע, זה לא משנה. זה עובדה. אם אני אגדיר חיסרון כזרז התפתחותי, אני יכול לטעות בזה? לא, אבל זה לא נתן שום דבר. אני אסביר לך איפה הטעות, אני אגיד לך איפה הטעות. כשאתה אומר זה זרז התפתחותי, אתה כאילו אומר, החיסרון מזרז אותי להתפתח למשהו שגם בו יש חיסרון. אז מה עשינו? אוקיי, אבל אם אנחנו ממשיכים יותר למטה, אז גם התהליך האבולוציוני בא בצורה כזו של התפתחות. מי אמר שזה התפתחות? אולי אנחנו הולכים אחורה. אולי היה יותר טוב שהעולם יהיה כמו פעם. אני שואל, התהליך האבולוציוני קדימה, אחורה, מה? אז אני אגיד לך. אם נותנים נקודת ייחוס, אז ביחס לנקודת ייחוס אתה מתפתח. נגיד לדוגמה, אם הכי חשוב בחיים זה להיות בזוגיות, אז אומרים לה, הלבד שלך יפתח אותך לזוגיות. אבל אם אומרים שהכי טוב זה להיות לבד, אז אומרים לה, מערכות יחסים שלך, יהיה לך תלמידים עם שיותר טוב להיות לבד. השאלה תמיד, מה נקודת הייחוס? כן, אבל אתה גם יכול לשאול את נקודת הייחוס שזה יהיה אפילו נסיגה. נכון, זה מה אמרתי. עכשיו, אבל אם אתה מסתכל על זה בצורה אובייקטיבית, אז בכל דבר יש יתרון, יש חיסרון. תראה, הצלחה, בסופו של דבר, זה המצב שאתה לא רוצה להצליח. הצלחה נמדדת. אם אני אומר לך, אני רוצה, מי הכי מצליח בחדר? בסדר? אני הולך לכל אחד, אומר לו, תרשום לי את הדברים שאתה רוצה להצליח בהם. את הדברים שהצלחת ואת הדברים שאתה רוצה להצליח. עכשיו, אני אחר כך מביא משני דפים. זה הדף שהצלחת, זה הדף שאתה רוצה להצליח. עכשיו, מה שאני עושה, אני זורק את הדף של מה שהצלחת, אני בודק מה אתה רוצה להצליח. מי שיש לו רשימה יותר גדולה, הוא פחות מוצלח. מי שאין לו רשימה, הוא הכי מוצלח. כן, לא, סיימתי. בחוויה שלי. סבבה. הפסקתי לך, זה המטרות. בסדר, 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 זה... זאת אומרת, זה בסדר, חסיד. מהצהריים לעכשיו. בסדר. עברת זה. עכשיו, ומי שיש אחד יותר גדול, שהוא אומר, יש לי המון מטרות, אבל לא אכפת לי אם אני לא אשיג אותם. זה דבר ויפוחו. זה דבר ויפורו. אוקיי, רבי נחמן יום אחד אמר,
מה שיש לי להספיק לעשות פה, אני לא יודע, היום עוד קצר, רק 24 שעות, אני אין זמן. כי אם אתה נכנס לפרספקטיבה של הכל אפשרי, אז אתה, עכשיו אתה מתחיל לדמיין לעשות דברים שלא חשבת אפילו קודם בכלל. אבל מצד שני, אתה גם לא אכפת לך אם זה יקרה או לא יקרה. אוקיי, בואי נתקדם. אז עובד ככה, אני מסביר לך את העולם כפי מה שהוא. התודעה שלך קיימת, ו-24 שעות התודעה שלך רואה צורה. כאילו, כל רגע ורגע, התודעה שלך חושבת על משהו מוגדר. את יכולה לחשוב על שולחן, כאילו אם נגיד ניקח את המוח שלך ונסריט 24 שעות על מה חשבת, מה נראה? שולחן, כיסא, תמונה, חתול, נכון? רגע, שנייה. אבל, אבל, יהיו שם גם רגשות, תחושות, תוכניות, אבל זה הכל דברים מוגדרים. עכשיו, כל דבר מוגדר לא יכול לתת לך תחושה, וואלה, טוב לי איתו. אין אפילו מחשבה אחת, ממתי שנולדת, עד אחרי המוות, אין אפילו מחשבה אחת שאת יכולה להגיד, המחשבה הזאת, מבחינתי שתישאר לנצח, אני חותמת עליה. למה? כי משהו חסר לי, זה לא מושלם. חיסרון. טוב, שלמה זה, למה זה נשבו חיסרון? כי זה מוגדר, מוגדר, אם אני יכולה לחשוב עליו, זה משהו מוגדר, אם הוא מוגדר, וכו' וכו'. בדיוק, זה לא הכל, אם זה לא הכל, יש בו חיסרון. עכשיו, מה אני מציע? אני מציע שינוי תפיסה. מה אם אתה לזוגיות, אז אתה יכול גם לבד. אפילו שאת חובה שאת אוהבת את העולם, גם זאת מחשבה לא הכי טובה. למה? כי יש לך גם רצון לשנוא. את מרגישה שהאהבה שלך לעולם מנטרלת לך את הרצון לשנוא. ואם את שונאת, זה מנטרל לך את הרצון לאהוב. ואם את חצי שונאת חצי אוהבת, אז זה מנטרל לך גם את זה וגם את זה. זאת אומרת, אני רוצה לאהוב יותר ורוצה לשנוא יותר. את משוגעת, את רוצה גם וגם, בסדר? עכשיו, אני מוכר מוצר שזה גם וגם. עכשיו, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? יש... עכשיו אני אסביר אותך, המוח שלך, שלנו, הוא מבדיל בין דבר להיפוכו. תראי, יש דבר אחד שאף אחד לא מתווכח עליו. נגיד, הדתיים מתווכחים אחרים, יש אלוהים, הוא אין אלוהים. מותר לאכול בשר, אסור לאכול בשר. מתווכחים המון נושאים, אבל יש דבר אחד שאף אחד בעולם אף פעם לא יתווכח עליו. מה זה? על יש ואין. אם תקריא את כל הספרים בעולם, את כל השיטות, את כל הוויכוחים בכל הנושאים, והתווכחו על כל נושא אפשרי כי התווכחו. אבל יש נושא אחד שעד היום אף אחד לא התווכח עליו, חוץ ממני בספר. מה התווכח? על הבסיס של התפיסה. הבסיס שאומר שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. או שזה ישנו, או שזה איננו. לא יכול להיות שזה גם ישנו וגם איננו. עכשיו, זה לא יכול להיות, כי זה בראש לא נתפס. תראה, או שיש פיל, או שאין פיל, אבל לא יכול להיות שיש ואין. נכון? את אומרת, אני יכולה לדמיין שיש פיל. אני יכולה לדמיין שאין שולחן, אבל לא יכולה לדמיין שיש ואין באותו רגע. אני אקצין עוד יותר, את יכולה לדמיין שיש פה פיל שקוף, נכון? אז הוא גם יש וגם אין. אבל את לא יכולה לדמיין שרק יש פיל ורק אין פיל. שאין בכלל פיל ויש פה פיל אמיתי. זה אי אפשר. על זה אף אחד לא מתווכח אף פעם, ולכן אנשים מקובעים. עכשיו אני מציע תפיסה חדשה. שאומרת, תנסה לראות את הדברים בפרספקטיבה שאין הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. עכשיו, מה זאת אומרת? זה לא אומר שיש פיל, וזה לא אומר שאין שולחן. זה אומר שיש שולחן ואין שולחן, וזה אומר שאין פיל ואין פיל אפילו, אוקיי? אז כאילו אתה מבדיל בין מה שיש להם, אבל אתה לא מבדיל בין... בחוויה שלך אם יש שואל, כאילו אתה גם מבדיל וגם מבדיל בו, שזה נראה לא ברור מה הוא בלבל בכלל, אוקיי? אבל רק בחוויה הזאת, את בעצם יכולה לראות משהו... זה חוויה פרדוקסלית בעצם. נכון. רק בחוויה הזאת, את יכולה בעצם לראות משהו עם חיסרון, לחשוב על שולחן ולא לראות בו את החסרונות. עוד פעם, בסוף את חייבת לחשוב על משהו, כי את קיימת, את חושבת על משהו, מחשבות מוגדרות. אבל המוח, אם את מבינה את מה שהסברתי, ואני גם מסביר איך אפשר להבין את זה, אז המוח בסוף מתכוונן שאתה גם מחזיק ביד דבר עם חיסרון, אבל את לא רואה את מה שהוא לא. את כאילו גם יודעת מה זה, שזה נקרא חיסרון. כי אם את יודעת מה זה, אז זה הגדרה. אם זה הגדרה, זה חיסרון. אבל את גם לא יודעת מה זה. עכשיו, מהצד שאת יודעת מה זה, יש לך חיסרון, אני יודעת שזה לא פיל, אני יודעת שזה לא ים, אני יודעת שזה לא
אבל את גם לא יודעת בכלל מה ההבדל בין פי ל-ים בזה. אז מצב שאת יודעת מה זה, יש לך חיסרון ויתרון. מצב שאת לא יודעת מה זה, אין לך חיסרון ויתרון. עכשיו, אני מפתח בתוכך את המקום של לא יודעת מה זה. אבל תביני, אבל תביני מה זה נקרא לא יודעת. שאת בחוויה, שאם מרביצים לך, מלטפים אותך, את באמת לא יודעת להבדיל בזה. כאילו, זה מקום תודעתי, שאת באמת לא מבדיל להם, יש לך יד או אין לך יד. כאילו, באמת, מה ההבדל בכלל? מה זה יד אפילו, את לא יודעת? את לא יודעת, מה ההבדל בין יד שלי ליד שלו, להעביר. זה כאילו חוויה חוץ שכלית כזאת. עכשיו, כדי להגיע לזה, גם צריך להתאמץ. אלא מה? שזה לפחות מאמץ שבסוף נותן משהו. מבינה? כאילו, זאת אומרת, את יכולה, עכשיו יש לך שני מסלולים. מסלול אחד, להמשיך את חייך כרגיל, כמו הגלולה האדומה והזה, בסדר? מסלול אחד, כן, מסלול אחד, את יכולה להמשיך את חייך, כל דבר שתכי בו חיסרון, פשוט תנסי לשנות אותו, ואז הוא ימאס לך, ואז תנסי לשנות אותו. זה סובל להרבה אנשים, אבל הם... אני רק נותן למסלול. מסלול אחד, את האופציה, מה אלטרנטיבות? אלטרנטיבה אחת זה... אם זה היום עוד היא לא הייתה פה אולי. אלטרנטיבה אחת זה לבדוק מה לא טוב לי במציאות, לנסות לשנות, לסיים, לבדוק עוד פעם מה לא טוב לי במציאות, לנסות לשנות, לסיים, מה לא טוב לי... עכשיו, זה מסלול רגיל. עכשיו, אני מציע את אותו מסלול אבל משודרג. זאת אומרת, גם אחרי שתסיימי את המסלול שלי, עדיין תבדקי מה לא טוב לך ותשני. כן? זה אותה חשבונית. אה? אותה חשבונית תשאר. כן, כן. אבל זה כתוב משהו אחר ב... בפירוט, בפירוט. זה עם מסך נסע וזה בלי מסך נסע. כאילו, גם בסוף, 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 את גם תמשיכי לחיות את החיים, ואני רוצה ולא רוצה וכן רוצה, וטוב לי ולא טוב לי, כל אותו סיפור, כי אני לא נגד העולם, אבל זה יהיה ממקום אחר. ממקום שאת תהיה בטוחה ב-100% שזה רק משחק. את כאילו באמת היא בטוחה שזה משחק, לא כאילו, תבינה? מבחינתך שגם אם ירצו לזרוק אותך לאש, ואת תלחמי בהם, אבל תדעי זה רק משחק. מה אכפת לי שזרקו אותי לאש? אני אמא, אני זה נצרח, מה קרה? מבינה? זאת חוויה שאני רוצה להגיע אליה. יפה, אבל צריך להתאמץ כדי להגיע אליה. זה לא כמו במטריקס, תשתית הכדור וזהו. למרות שגם במטריקס, גם במטריקס הוא צריך לקחת להילחם בהם, זה לא נגמר בגלולה. וגם אחר כך זה לא עבד לו בסוף, כן? בסוף זה היה מישהו על חשבון מישהו. וגם המפעילים של המטריקס, הם עצמם היו משהו שמפעיל אותם וכו'. טוב, מה את מבינה עד כאן? שמשהו בדרך ההתבוננות שלי, בדרך החשיבה שלי, צריך להשתנות כדי שהחוויה שלי תשתנה. כאילו החימום לפני. זה לא עזרה. ובשביל להגיע לזה, אני צריכה להשקיע. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. אם היית עומדת על במה, מנותנת נאום, ממה היית מפחדת? את יכולה, יש לך אומץ לעמוד על במה ומנותנת נאום? לא. יפה. למה לא? כי ממה את מפחדת לגלות שאת? עכשיו, תלכי באומות המאוחדות ותתני נאום. עכשיו אני אשים ילד בן 3, שגיד לו תנאם. הוא עומד ונועם, נכון? מה אכפת שלו? שלא הצליח. לא, אבל מה את מפחדת? שמה לא תצליחי? מה תגלי? מה את מפחדת? שתעמדי על במה ותגלי ש... מה הפחד שלך? שמה תגלי? שמה יקרה? שתגלי שאת... שאת לא יודעת מה להגיד. דוגמה ש... ואז את לא שווה. ואז את לא שווה. יפה, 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 יפה. זה הסיבה שאת לא יכולה להגיע למה שאני מציע. כי אני רוצה לידד אותך עם החוויה הזאת. אני רוצה שכל פעם שיהיה לך רע, תגידי, לא יודעת כלום, לא מבינה כלום, לא שווה כלום. מבינה מה אני מסביר? אני רוצה להביא אותך למצב שכל פעם שיהיה לך רע, תברכי למקום של אני לא יודעת כלום. למקום של אני לא מבינה כלום, אני לא שווה כלום, אין לי דעה משל עצמי, לא אכפת לי שירקו עליי. בדיוק מה שאת לא רוצה שיקרה. אני רוצה להביא אותך שתוכלי לברוח לשם. נגיד, זה השכן שלך, את שונאת אותו, נכון? אבל הוא יכול להציל אותך אם אין לך בעיות. את חייבת ללמוד להסתדר איתו. עכשיו, כן. סליחה, אבל זה לא מצב של בריחה ממצב למצב. זה בריחה ממצב למצב, מה רע? אבל השאלה... למה לא לעמוד מול מצב ולפרוט אותו? אבל איך לעמוד? תראה, עכשיו בא מולך אויב, יש לך שתי אלטרנטיבות, או להילחם בו, או לעשות איתו שלום. אבל בשניהם אתה בורח.
אחד אתה בורח לריב איתו, אחד אתה בורח להשלים איתו. זה שיקול דעת. זה שיקול דעת, לא ללחם איתו, או לברוח ממנו, או לתחבל איתו תחבולה ולצאת איתו. אבל אני מנתח את הדבר הזה, בו זמנית... רגע, תן לי לנו, תן לנו. אוקיי. אבל זה בדיוק מה שאתה עושה. לא, חכה, לא, אתה לא הבנת. אני אסביר לך, תסתכל. אני אענה לך, תראה, אני לא אומר לה לעשות את זה תמיד. אני אומר, לא, ביום יום, אם יורקים עליה, שלא תיתן את הלחי השנייה. אבל אם הכריחו אותה, סובבו לה גם את הלחי השנייה, שיהיה לה איפה לברוח. בתוכה, שיהיה לה בתוכה מקום. כי היום, אם מישהו מכריח אותה, אם מישהו נותן הסתירה ואומר לה, תתני עכשיו את הלחי השנייה, היא מרגישה עוד יותר כאב לב, היא לא... אני לא אומר לה, אל תברחי. אני אומר לה, בתוכך תהיי בשווה. אתה מבין את ההבדל? אתה חייב להבין. זה לא שאני אומר לה ביום יום, אם בא לטרוף אותך אריה, תגיד לי, לא יודעת אם הוא יטרוף אותי או לא, ותשארי. לא. אני אומר, ביום אם את רואה אריה, תגיד לי, זה אריה מסוכן. זה כיסא לא מסוכן. אני יודעת להבדיל בין כיסא לאריה. אני יודעת להבדיל בין אריה בובה לאריה מציאותי. אני יודעת מתי להבדיל בין סכנה להבדיל. אני יודעת להבדיל, ואז אני פועלת לפי מה שאני פועלת. אבל בחוויה בתוכך, שתחווי, שלא אכפת לך שהוא יטרוף אותך, שלא אכפת לך שהוא יהרוג אותך, שזה זה. ואיך אפשר לחוות כזה דבר? על ידי שבתוכך את מחוברת למקום של הכי אמיתי, הכי אותנטי, של אני בכלל לא יודעת אם זה טוב שאני אחיה. אני בכלל לא יודעת אם אני פה. אני בכלל לא יודעת אם האריה שם. אני בכלל לא יודעת אם זה מסוכן. אני בכלל לא יודעת אם זה טוב. אני בכלל לא יודעת אם זה רע. שזה המקום הכי מפחיד, הכי לא נעים במרכאות, אבל זה גם המקום, אבל זה המקום שאם את קולטת אותו, הוא הכי קל. כי לא סכן שם שום ברדק, שום דבר. לא יודעת כלום, נגמר הסיפור, במכה אחת. עכשיו, כשהאריה בא מולך, תברחי. כשאת רעבה, תאכלי. אבל אם נכנס לך הפחד, ואם לא יהיה לי מה לאכול, רגע, מי אמר שאני בכלל צריכה לאכול? זה שאני אוכלת זה לא אומר שאני צריכה לאכול, אולי אני בכלל צריכה לא לאכול. עכשיו, זה לא הגיוני, אבל אם אין לך את השכל הזה, אז את יכולה גם לאכול, וגם בו זמנית להבין מה טוב, מה רע בזה שאת אוכלת, אז לאכול, מתוך זה שאת חושבת שזה רע להישאר רעבה, אבל גם תוך כדי זה להבין מה רע בזה שאני אוכלת. עכשיו, אם תוך זה שאת ניגשת לאכול, את מבינה מה טוב בזה שאת אוכלת, ומה רע בזה שאת אוכלת, אז אם פתאום קופצת לך מחשבה רגע, ואולי לא יהיה לך מה לאכול, את אומרת, אז מה, אבל זה גם רע שאני אוכלת, יותר טוב שלא יהיה מה לאכול. זה מזכיר לי, מזכיר לי שאני קודם לשניך, על הקטע הזה של העבודה. שאנשים בטוחים שהם הולכים לעבודה, ואומרים, כצריך. ואז כאילו שבן אדם לוקח צעד אחד אחורה ואומר, קודם כל אני לא צריך, מבין את זה, אז כאילו קודם כל משתחרר, ואז הוא מתבונן על דבר בעצם. אני תלמד, לא קודם כל לא צריך, קודם כל לא יודע אם אני צריך. לא יודע אם. כי לא צריך זה לגמרי נכון. לא, אוקיי, בסדר, לא דייקתי מספיק. זה אותו דבר קצת יותר בפנים. לא, זה לא אותו דבר, זה שונה. יש, קודם כל אני לא צריך לעבוד, ועכשיו אני הולך. ויש, קודם כל אני לא יודע מה אני צריך, יכול להיות שאני צריך, יכול להיות שאני לא צריך. עכשיו אם אני הולך, אני הולך, אם אני הולך, אני לא הולך. לא, זה בסדר, באמת, אתה לא יודע, אתה לא מוגדר. כן, כן, לא לפה. הראשון, לא, הראשון, האחיזה הכי בסיסית שלך, היא לא צריכה להיות בהכל טוב, הכל רע. צריכה להיות לא יודעת, לא יודעת, זה הכי אותנטי. אם את תלכי למקום הכי בטירי, כחי דבר אמרתי לך שיש בו חיסרון, מה את הכי לא רוצה שיקרה, נגיד, מה רע לך, דוגמה, מה את רוצה לשנות? למשל, את מקום העבודה שמציתי. אוקיי, מצית. מה שאני מציע לך בפרקטיקה, זה לעשות את מה שחשבת לעשות עד עכשיו. בפרקטיקה. עכשיו, השאלה היא איך משנים את החוויה שממללת אותך, שאת יודעת מראש שגם במקום הבא אתה מציע אותו. וזאת אומרת, בפרקטיקה, אם מצית את מקום העבודה, פשוט תחפשי מקום עבודה חדש, כל הסיפור. עכשיו, השאלה היא זה מה לעשות עם החוויה שאת יודעת מראש שגם במקום עבודה...